בני, לא, לא אליי. בני, תודה. לא אותי אפילו. בני, דיברתי עליך. בני, דיברתי לדוד שלידך. אבל די, מיכל, אם יש לכם תצאו החוצה ותשלימו ביניכם. די. על מנת להבין את התופעה הזאת, אני מציע לדבר קצת על ההיבטים שקורים בתוך כל מי, אדוני, מה, כבר הייתי לך פה במסדרונות, מה אדוני, את מי הוא מייצג בדיוק? סליחה, אני פרופסור יואל שלנד, אוניברסיטת בר אילן וגם NGO מוניטור, ואני מתמקד, הארגון שלי מתמקד בתהליכים האלה, במיוחד על ידי איך הארגונים הלא ממשלתיים, שמאוד נפוצים בתוך אירופה, מובילים את התהליכים האלה, במיוחד שמתמקדים בישראל. אני רוצה להזכיר ממש בקיצור נמרץ ש... וזה נאמר על ידי הנציגת משרד החוץ, אביב בר אילן, שזה התחיל התהליך הזה שבמיוחד שעוסק בסימון מוצרים כחלק מהלחץ המדיני, התחיל ב-2012, אבל בתוך המסגרת הזה, זה תהליך מאוד מתוזמן, הוגש לכל חברי האיחוד האירופי, כל המדינאים וכל המדינות, כל החברים, כל הפקידים בתוך איחוד אירופה, דוח מאוד יפה של 22 ארגונים לא ממשלתיים, רובם נוצרים שלכאורה עוסקים בסיוע הומניטרי, מאוד חזקים, Christian Aid באנגליה, דיאקוניה בשוודיה ועוד 20 ומשהו ארגונים כאלה, והכותרת הייתה Trading Away Peace, לסחור את השלום החוצה, משהו כזה. והם שם דיברו על הצורך לסימון מוצרים כהתחלה של לחץ על ישראל, לחץ כלכלי, להעניש את הישראלים על מנת שהם יסכימו לוותר על השטחים הכבושים. וזה התחיל ב-2012, זה חלק מהתהליך הזה. יש שם, וזה התחיל, זה המשיך במשך 3 שנים, על ידי אותם ארגונים, עם הקשר עם החברים בתוך הערב, הפקידים בתוך האיחוד האירופי, וחלק מחברי הפרלמנט של האיחוד האירופי, וחלק מהחברי פרלמנט במדינות שונות. רוב החברים של האיחוד האירופי בפרלמנט לא יודעים בדיוק מה מדובר. הם מקבלים את הכלל שמונפוץ באירופה, שישראל צריכה להיפרד מהשטחים הכבושים, ולא מסתכלים מעבר בין הים לנהר הירדן, לא מכירים במה שקורה בסוריה, באזורים אחרים. ה-22 ארגונים האלה רובם מקבלים סיוע, זאת אומרת, הכסף שהם מקבלים על מנת להפיץ את דוחות שלהם, הם גם הם באים מאיחוד אירופי, מדינות אירופיות, הם מתמקדים אך ורק בישראל. אין דבר דומה לגבי, הוזכר כאן עוד מספר מדינות שמוחרמות בצורה זו אחרת על ידי האיחוד האירופי, אף אחד מהם לא דמוקרטי, דרך אגב, זה מאוד חשוב, ואף אחד לא מקבל את הסומת לב מארגוני סיוע לכאורה. אבל תן לי עוד מדינה אחת שיש לה כיבוש של 50 שנה. אז כולם, עוד 2 נקודות, כולם מדברים על BDS, או ממשיכים, הסימון מוצרים בעיניהם זה שלב הראשון, אחר כך צריכים להכין את הבנקים, וזה דבר מאוד חשוב כאן. לא שמעתי דיון על השלבים הבאים. הם רוצים, השלב הבא, זה לסמן, אפשר להגיד, את הבנקים הישראלים. כל בנק, לא רק שיש לו סניף בתוך יהודה ושומרון, או רמת הגולן, או במרצח ירושלים, לפי ההגדרות המפות שלהם, אלא גם כן כל בנק שנותן הלוואה, משכנתה למישהו שגר מעבר לקו הירוק וכו'. הם התוכניות שנמצאות בתוך הקנה, והם השלבים הבאים, על ידי אותם ארגונים, עם אותם אנשים שאפשר להגיד את זה לדעתי, שיש להם אובססיה כלפי ישראל. ולכן אני חושב שמאוד חשוב, גם על ידי הממשלה וגם על ידי האופוזיציה בממשלת ישראל, לדבר יותר על המגבלות הדרישות כלפי האירופים מבחינת הקמפיין הזה נגד שמתפקדים רק בישראל. תודה, חבר הכנסת באסל גטאס.